בשבת בראשית תש"י דיבר הרבי מלך המשיח על רכבת ומה לומדים ממנה בעבודת השם. כל דבר בעולם הגשמי נובע ממקור רוחני. מהו המקור הרוחני של הרכבת? חשבנו שמי שגר בארץ אולי אפילו לא מבין על מה הרבי מדבר. אני זכיתי להיות שליח של הרבי בעיר פונה בהודו. החלטנו לצלם לכם את תחנת הרכבת בעיר שלנו, כדי שתוכלו להבין יותר טוב את השיחה של הרבי. כשרוצים לנסוע מהר, נוסעים ברכבת. יש שני סוגי רכבות, רכבת מהירה ורכבת מאספת. רכבת מהירה אינה מתעכבת בדרך, אלא נוסעת ישר לתחנה המיועדת. ויש רכבת איטית, מאספת. רכבת מאספת מתעכבת בכל התחנות, כדי להעלות אנשים שלא עלו בתחנה הראשונה. אני נוסע עכשיו ברכבת מאספת. יש גם סוגים של תחנות, תחנות קטנות ותחנות גדולות. הרכבת שלנו עוצרת כל 5 דקות בתחנה קטנה. לכמה זמן היא עוצרת בתחנה קטנה? לא תאמינו, היא עוצרת לבערך 15 שניות. בקושי יש זמן לאנשים לעלות. בטח שאי אפשר לעלות מכאן. בתחנות קטנות הרכבת המהירה אינה עוצרת בכלל. תראו, אנחנו פה בתחנה מאוד קטנה. יש פה 2 רציפים. זה מאוד מאוד קטן. אצלנו בעיר שלנו, תראו כמה שקט פה בעיר שלנו. יש 9 רציפים והמון רעש. פה ממש שקט, ממש יפה. בסדר. בתחנה גדולה לא עולים רק נוסעים, אלא גם מעמיסים על הרכבת מטענים רבים ואפילו בהמות. הנה, אתם יכולים לראות איך מעמיסים בתחנה שלנו בפונה על קרון המטען המיוחד מטענים וחבילות ענקיים. לא מעמיסים כאן אמנם בהמות, אבל הנה מעמיסים כאן אופנועים. בתחנות הגדולות מתעכבת הרכבת זמן ארוך כדי להעלות את כל המטען הזה וגם את המוני הנוסעים. איך מתחילה הרכבת לנסוע? הרכבת משמיעה צפירה, כדי להזכיר לנוסעים שעסוקים עם החבילות שלהם שהרכבת עומדת לצאת לדרך. וצפירה אחת לא מספיקה. הרכבת סופרת ספירה שנייה, ועדיין יש אנשים שמחכים ולא עולים. ואז הרכבת מתחילה לנסוע לאט, כדי להראות לכל מי שמחכה שמתכוונים ברצינות. כאן אנשים עלו תוך כדי נסיעה.
כי רק אז הם הצליחו להידחס לרכבת. יש אנשים שסתם מחכים בחוץ עד אחרי הצפירה השנייה, ורק אז עולים תוך כדי נסיעה, כשהרכבת עוד נוסעת לאט. ורק אז הרכבת מתחילה לנסוע מהר. אחרי שהרכבת עמוסה יצאה לדרכה, יש לנו קצת פנאי לחשוב על רכבת החיים של כל יהודי. מאז שנשמה באה לעולם ונכנסת אל הגוף, מתחיל מסע הרכבת של החיים. יהודי נוסע על הרכבת של חייו ומתקדם אל היעד הרוחני שלו, להתחבר עם הבורא. תפילין, נר שבת, שיעור תורה, צדקה, עזרה לחבר, והוא מתקדם במהירות אל היעד. גם בעבודת השם שלנו יש רכבת איטית שעוצרת בכל תחנה, ויש רכבת אקספרס מהירה שעוצרת רק בתחנות גדולות. חודש תשרי הוא התחנה הגדולה והמיוחדת לעלות על הרכבת של החיים. ברכבת של חיינו בחודש תשרי יש כל מיני סוגים של קרונות, אבל בואו נציץ קודם לקרונות של הרכבת ההודית. ראינו קרונות מחלקה שנייה לאנשים עניים, ויש גם קרונות עם מיטות ווילונות לאנשים עמידים. יש קרון מיוחד למטבח, קרונות מיוחדים לנשים וקרונות מיוחדים למטען. כל אחד עולה על הקרון שמתאים לו. נחזור לתחנה הגדולה של מסע חיינו, חודש תשרי. גם ברכבת שלנו יש כמה סוגים של קרונות, וכל אחד יכול לעלות על הקרון שהכי מתאים לו. הקרון הראשון הוא חודש אלול. תוקים בו בכל יום בשופר. אחריו מגיע קרון יותר מיוחד, הימים מחי אלול עד ראש השנה. עכשיו מגיע הקרון המיוחד של ראש השנה, קרון של יראת השם, ואחריו קרון של תשובה וכפרה, יום כיפור. אחר כך יש עוד קרון של 4 הימים, הקדושים שבין יום הכיפורים לסוכות. ספירה ראשונה, הרכבת עומדת לצאת. אבל מי שלא התאים לו לעלות על הקרונות של עבודת התשובה בבחייה ומרירות, הנה, מצמידים לו קרון מיוחד, סוכות ושמחת תורה. על הקרון הזה מוצמד שלט, שמחה וריקודים. עוד צפירה. עוד מעט תתחיל הרכבת לזוז. מתאים לך? קדימה, תעלה. אם תרקוד לשם שמיים, תעלה גם אתה על הרכבת שנוסעת לקבל פני משיח. ואם לא עלית בחגים של חודש תשרי, הנה, מגיעה שבת בראשית. היא אמנם הקרון האחרון, השיריים של חודש תשרי, אבל אתה יכול לפעול בה מה שלא הצלחת בכל חודש תשרי, כי בחגי תשרי אתה חי בגילויים של אורות, ושבת בראשית מחברת אותך אל הימים הרגילים של השנה. גם בהם אתה צריך לחיות כמו יהודי. כולם על הרכבת? טוב מאוד. אבל הנה, מגיעה עוד תחנה גדולה, שבה יכולים לעלות על הרכבת כולם עם כל החבילות שלהם. תחנת י"ט כסלו, ראש השנה לחסידות. בי"ט כסלו יכולים להשלים ולעלות על הרכבת את כל מה שהחסרנו בתחנה הקודמת. כל אחד מוזמן להתכונן ולעלות על הרכבת בתחנת י"ט בכסלו, כי שם יכולים כולם לעלות ושם יכולים להשלים מה שהחסרנו בתחנה הקודמת. וככה תתברכו בכתיבה וחתימה טובה לשנה טובה בלימוד החסידות ובדרכי החסידות.